הבטחתי לכמה מפה שאני עושה לכם סרטון על רדי ג'ינס, כאב ובהיר, שתראו על מה מדובר. אז אני עושה עכשיו סרטון. טוב, אז דבר ראשון, יש לנו אותו בג'ינס כהה ובג'ינס בהיר, ואני יודעת שיש פה בנות שחוות ג'ינס ברמה מטורפת, אז אני חושבת שזה שנה אולי שנייה שאני עושה ג'ינס, אז יאללה נתחיל. אוקיי, אז יש לנו קודם כל את הבריטון, והוא נמוך או גבוה, אנחנו משחקות איתו. הפעם נעשה אותו כנמוך, ונעשה אותו עם הג'ינס הבהיר, שהוא כל כך יפיפה, וכליל הכי בעולם ללבישה, וזה גם ג'ינס, אז הוא גם מתאים להכל, הוא גם קל ללבישה. בקיצור, הנה, איך אדם מסתדרתם בלי זה? אני יודעת שממש חשוב לכם, איה, אז אני אעשה לכם גם את הגבוה שלו עם הבריטון במראה הגבוה בצורה כזו. הנה הוא. נאס. מגניב ביותר. היא מכניסה כאן את כל העודף, כי אין לי הרבה נפח. עכשיו יש לו ניטים, כמו שאתם רואות, ניטים כסף. ועכשיו יש לי את הכחול כהה. הנה. צורה כזאת. מאמן. וואו, הוא יפה. הוא יותר אלגנטי. הכחול כהה יותר אלגנטי. אבל הוא בעיקרון מתאים ליום יום, כי הוא ג'ינס. זהו, אז הנה, תהנו לכן. זה הדגם היפהפה הזה, נמצא באתר, והוא עולה 180 שקלים. עכשיו, את האמת, אני אראה לכם, מי שקנה בחנות, יש לנו שקיות חדשות. גם טדדה. שקיות חורף יפהפיות. ואני אראה לכם את השקיות השניות שיש לנו. זה השקיות השניות. בעיקרון זה לא שקית, זה תיק. ואני אגיד לכם למה הזמנתי את התיקים היפהפיים האלה. כיוון שלקוחה קונה דגמים כזה יפים, והכל מולבש לה ככה וסטייליסטי, ואין לי לב לשים את זה בשקית שיכולה ללכת כאילו אחר כך לעזזל, אפילו אם היא ממש יפה וממותגת ברגע שהיא נייר ויכולה להרס. אז כאילו אני ממש ממש... תמיד זה ככה לא הסתדר לי בראש, אז ברוך השם הקדש ברוך הוא זיקה סוף סוף שנוציא שקיות תיק מהממות, ואני אוהבת כשלקוחה יוצאת מהחנות, היא יוצאת כאילו עם תיק כזה כיפי, והיא מרגישה שהיא קיבלה מתנה, כאילו לצאת עם תיק כזה ככה, זה אחד המגניבים. וזה, ועוד מעט יהיה לכם גם לקולקציית קיץ יותר. עכשיו זה עדיין בחורף. וזהו, היה לי ממש חשוב להגיד לכם את זה. טוב, נעשה כזה תמונה לסטורי. ביי.